רגע, בני כמה אתם? 18. אתם בצבא? עוד לא. אוקיי, שואל אותך בכל זאת. האם הייתם הולכים לבקר בכפר פלסטיני בשטחים? כן. כן? אוקיי. לא. למה לא? דעות קדומות. כאילו, מה זה דעות קדומות? כן, מה הדעות הקדומות האלה? לא, לבקר סתם בכפר פלסטיני בשטחים? נגיד. בית לחם. לאיזה מטרה? להיות תייר. זה אין לי בעיה, כן. זה נשמע מעניין ממש. כן, אתה יודע, סתם לבקר, אז כן. אוקיי. רגע, עשיתם? כאילו, הייתם? הייתם בכלל בשטחים? לא. לא? אוקיי. אם אני אומר לכם עכשיו, אני לוקח אתכם לרמאללה לאכול חומוס. אתם באים איתי? רק במשוריין. מה זה משוריין? מכונית משוריינת. משוריין. מכונית משוריינת, עם הבטחה. למה? להסביר למי שמחול. למה? אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. ערבי, בכל מקום, מהשטחים, מהארץ, יכול להסתובב איפה שהוא רוצה, חופשי, אף אחד לא פוגע בו, אולי למעט איזה חולה נפש. יהודי שנכנס לשטחים, אם הוא יוצא חי, הוא צריך לעלות לגומל. בשביל חומוס לא הייתי מסתכל. בדיוק, בשביל חומוס יש לנו, אם זה רק בשביל חומוס, יש לנו חומוס טעים. טוב, אולי יש מישהו שאתה מכיר מתחתן שם. זה קצת קשה, זאת שאלה מאוד מאוד עדינה. היינו רוצים לכבד, אבל באמת, באמת, אם אסור אז אסור. הבנתי. עם אסור אסור. אבל, אם נגיד זה היה באריאל או באיתמר, שזה קרוב. שזה גם אם שם יש לנו בעיה. גם שם אני לא. תראה, אנחנו... כן, באמת? כן, כן. אתה חובש כיפה, אני... נכון, אבל יש לנו בעיה. אני מפאיניק. אני עם כיפה, אבל מפאיניק. אוקיי, סליחה. אנחנו נסענו פעם אחת וחטפנו ממש ממש אבנים, וזה הספיק לנו לכל החיים. יש לנו חוויה קשה. אפשר להבין. לפני אינתיפאדה הראשונה, מה אמרת? היינו נוסעים לעזה ואוכלים דגים על האש במסעדות דגים על הים. מתי? באיזה תקופה? ואיך היה? היה מצוין. לפני 87 כנראה. זה? 87. לא, לפני 87. אתה לא. האינתיפאדה הראשונה. אתה אישית לא. אני הלכתי. עם בלולו. כן? להזיז. אתה תזכיר את עצמך. לא, למה? אני לא זוכר. בסדר, ואיך היה? היה אווירה אחרת. הייתה אווירה אחרת. יכולת לנסוע. אני לקחתי את הילדים ואשתי, הנה היא פה. כן, נסענו. ונסעתי לבקר חבר שגר באיזה מושב. כפר עזה. לא, כפר עזה. כפר עזה, כפר עזה. לא כפר עזה. לא כפר עזה, כפר עזה זה בתוך הארץ. כאילו, היישוב בתוך עזה. מעבר לעזה, חצינו את עזה, הסתובבנו בעזה. לא היה כלום, הייתי עם רכב צבאי. הייתי אז קצין בקבע. אז מה השתנה מאז? למה? תראה, האינתיפאדות גרמו להקצנה, לשנאה. היום, לצערי הרב, לצערי הרב היום, הערבים ברמאללה, גם ברמאללה אני הסתובבתי. בטח הסתובבתי, ולא אחת ולא שתיים, בחברון, ביריחו, אבל זה לפני שהם התחילו לעשות לינצ'ים. אז היום לא היית עושה את זה. ברור, מה אני צריך, מה אני משוגע? שיבואו חבורה של 200-300, יעשו לינץ', מה זה גבורה? האם היית מבקר בכפר ערבי או עיר ערבייה בשטחים? בטח, כן. כן? חומוס טוב, קבב טוב, בכיף. כן? אם לא הייתי בטוח שירצחו אותי, כן. אז היית עושה את זה עכשיו? הייתי עושה את זה עכשיו אם לא הייתי חושש לחיים שלי. אז כנראה שלא היית עושה את זה. הבנתי, אז לא הייתי עושה את זה, צודק. לא, אני לא מנסה לשכנע אותך, או זה, אני פשוט, אם היית,
נכנס בתוך אוטו עכשיו ונוסע עד בית לחם לקבב. לא, לא הייתי נוסע. אם עכשיו אני מזמין אותך לבוא איתי באוטו לרמאללה, את מסכימה? למה לא? אוקיי. למה? אני לא מסכימה. למה? אני לא מסכימה. אחד, אני לא מכירה אותך. ושתיים... לא, בסדר. תגיד, תגיד שאנחנו מכירים. טוב, זה... איתה לרמאללה אני אלך. אוקיי. כי אני יודעת שמקסימום אני אמות, אני אמות איתה. אוקיי. אבל יש פחד כאילו? יש לי פחד לגמרי. למה אני מפחדת מערבים? מהמון התקלויות במהלך החיים לא נעימות. כמו מה? איפה על היוונים, זרקו על הישני בקבוקי בירה. הגידו אותי בים לא מעט פעמים, חוויות לא נעימות מול ערבים, ואני מפחדת מהעם הזה כאתגר. נגיד, אני עובדת עם ערבים, אני מתנהגת, מסתדרת איתם נהדר, אבל כדמות של ערבים ורמאללה זה מעורר בחרדה. אוקיי. ולהתנחלויות של יהודים שם? איך? התנחלויות של יהודים שם. להגיע להתנחלות של יהודים? תשמע, יש לי דודים מפוני גוש קטיף, אני יודעת מה זה, כן? אוקיי, אז היית. היית מגיע. אז זה לא פחד לעבור את הקו הירוק, זה כאילו... אוקיי, סוג. זה פחד מערבים כערבים. אוקיי. וואו. ואת לא מסכימה. אני בעלם מלשמוע אותה, מאמי, אנחנו חברות שנים, אני לא ידעתי את הדבר הזה, אבל... באמת? להגיד לכם, אני אגיד לכם... נראה לך מאמין, יש לי פרצוף של ביבי? לא יודעת. אה, לא, כי ביבלתי, ואני חושב שהחברות כל כך הרבה שנים. טוב. אם הייתי אומר לך עכשיו, בוא נלך עכשיו לשכם, או רמאללה. היית... באיתי? למה? מה? אז תגיד האמת. זה מרגיש לי כמו צרות ואני לא רוצה את זה. למה? נראה שאני אצטרך להיות דרוך מאוד אם אני אהיה שם. לא? מה, למה? שכם או? רמאללה. זה לא מקומות עוינים קצת? זה, כן. זה מקומות של פלסטינאים. לא, לא, את זה עכשיו מקומות של פלסטינאים. מקומות של פלסטינאים עם ערך עוין. אוקיי. אז זה קצת בעיה. למה? למה זה בעיה? אתה מסביר לעולם שלא מבין את זה. הם לא יודעים למה הם... כי אני עשוי להיות מותקף. אוקיי. זה הפחד שלך. מתוקף היותי זר במקום. בתור יהודי. סביר להניח שזה פקטור משפיע. אבל אם זה היה כפר ערבי שהוא אינו עוין, לא היה אכפת לי. אוקיי. ואם היה לנו... אוקיי. ואם היית נוסע לכפרים של היהודים שם? איפה? בתוך השכם. מי ידע שבכלל יש כפרים של יהודים בתוך שכם? לא בתוך שכם, בתוך האזור שם. נגיד בחוץ לשכם יש איתמר. לא, להתנחלויות שקיבוץ מגלו. לא. אוקיי. לא הייתי נוסע. למה? מאותה סיבה. אתה רואה אותם גם כ... לא, אבל זה אזור מוקשים. אוקיי. וטוב לי בליבה. טוב לי בליבה. אם יהיה לנו הסכם איתם, אז היית מסכים? לא יודע. גם אם היה בר מצווה למישהו קרוב שלי והוא היה גר ליד שכם, אז הייתי עולה. לא, בתוך שכם. אני מדבר עם... יש לנו הסכם עם פלסטינאים, שלום, אמיתי. וגם ממומש? גם יש שלום אמיתי? נגיד, בוא נגיד. שזה פנטזיה, אז מה? נגיד, אז בטח. אני בעד. אבל אם אתה יודע, אין באמת שלום. כי... כי אני שם את עצמי בסיכון וחבל, אין סיבה אמיתית למה לעשות את זה. האם היית מבקר בכפר פלסטיני או עיר פלסטיני בשטחים? בכיף. כן? כן. בתור תייר, אני מניח. למה לא? אוקיי. Would you go visit a Palestinian town in the West Bank? I've been there during my time in the army, but not as a social visit. It depends if I have a... If there was someone there that would bring me in, so I'd feel safe. Okay. Because the major issue is not that I have a problem with Palestinians. The issue is that it's not very safe. And if they see a Jewish car, they throw rocks at it. If they see a Jewish person, they might hurt him. So that's what it depends on. Would you go to a Jewish settlement, for example? Sure. Okay. So you don't have a fear of that? No. Okay. Because I wouldn't it's okay. go... okay. You can scream from the side. I'm not filming I wouldn't go you. With my daughter, okay. maybe, because... The road over there might not be as safe, but myself, I don't care. Okay. Because, as I said, I've been there. So.
it's not frightening to me, because I know that the people who will welcome me there are friendly. So, sure. If I invited you to go to Ramallah right now, would you come? Yes. Yes? Okay. You wouldn't be afraid? Not with you. Okay. Fair enough. But would you go on your own? Not on my own, but I would go with somebody from Ramallah. Okay. I would go with Oren. Okay. We'll protect one another. Okay. האם היית מבקר היום, אם אני מזמין אותך עכשיו לרמאללה, אתה בא איתי? לא. למה? כי אין לי מה לעשות שם. מה זאת אומרת? אין לי מה לעשות שם, אני בא לחפש מבחינת אוכלוסייה. מה? אין לי מה לעשות שם, כאילו, אין לי מה לחפש. כנאפה. כנאפה. כנאפה יש גם ביפו. ביטחון שלו יותר חשוב. אבל כן, הסיבה זה כאילו ביטחון? ביטחונית או? גם ביטחונית וגם רעיונית, כי אני אין לי מה לחפש בצד השני של בני דודנו. כמו שהם לא מחפשים אצלנו שום עניין, אלא רק לפגוע בנו. אחד דבר אחד, הוא רואה את זה. אם היה הסכם שלום והכל היה שקט, נגיד, היית זה אותו דבר או היית עוד מסכים? אותו דבר. אותו דבר, אין שום סיבה שאני ארגיש אחרת, שלום, לא שלום. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.